שלום, ברוכים הבאים ליחידת אשפוז היום של מחלקת ריאות במרכז רפואי מאיר. פה בעצם מבוצעים הברונכוסקופיות, הניקורים הפלאורליים, הביופסיות הפלאורליות וכל מגוון הבדיקות שלא מצריכות אשפוז. החולה מגיע בבוקר, עושה את הפרוצדורה, ולאחר הפרוצדורה והצילומים אם נדרשים, הולך לביתו. בהצלחה. טוב, זו יחידת אשפוז היום. פה בעצם, כמו שאמרתי, מבוצעים ניקורים מהריאה, השגחה לפני ואחרי ברונכוסקופיות ופרוצדורות. בעצם באזור הזה החולה לא חשוף לכל המחלקה עצמה, ובעצם כל ההתנהלות היא בצורה אמבולטורית, חיצונית, בלי קשר לאשפוזים במחלקה. אנחנו נמצאים ביחידת הברונכוסקופיה של מערך הריאות מרכז רפואי מאיר. פה לפנינו מיקרוסקופ דו-עיני. בעצם ישנה אפשרות בחולים עם חשד לגידולים ריאתיים או ממצאים אחרים שמחייבים בדיקה דחופה, להוציא דגימה תוך כדי הברונכוסקופיה, תוך כדי הבדיקה מהריאות, להוציא דגימה. ציטופתולוג רופא יושב פה, מכין משטח, מסתכל על זה במיקרוסקופ, ואנחנו יכולים אונליין במהלך הבדיקה לראות האם החומר שהוצאנו כולל באמת האם גידוליים כן או לא, ומה הכמות, האם נדרש עוד חומר, פחות חומר. כל ההחלטות האלה מתקבלות אונליין במהלך הברונכוסקופיה ביחד עם הציטופתולוג. זה אחד החידושים המיוחדים שקיימים אצלנו, ואני חושב שמאוד ייחודי ברמה ארצית, האפשרות בעצם לתת מענה מיידי ולוודא בסוף הבדיקה כן, לא יש גידול, ומה כמות החומר שהוצאה בשביל כל מגוון הבדיקות הגנטיות. הבדיקות האלה מבוצעות על ידי ציטופתולוג שיושב פה בחדר ומוזמן לבדיקה עצמה, ונותן לנו את המענה בצורה מיידית. בהצלחה.